ליהנות ממעט השלג אולי שעוד ייוותר מחר. כן, אבל זה עוד ייקח זמן, לפחות בינתיים הצירים הללו סגורים בעקבות החלטת המשטרה, בשל השלג הכבד שעדיין מסכן את הנוסעים כנראה בנסיעה, הכבישים עדיין חלקים. מועד חרמו, תודה רבה, עוד נשוב לך, אתה כמובן תעדכן אותנו במידה ויהיה איזשהו עדכון בסטטוס של מצב הכבישים, אנחנו עוד נשוב אליך. עוברים כעת לחמל החירום של חברת החשמל, שם נמצאת נועה אהרון כתבתנו, עדכנת אותנו מוקדם יותר על איזושהי תקלה חמורה בקו מתח מרכזי בערד, שניתק כמה אלפי בתי אב מחשמל. איפה זה עומד כעת? כן, בהחלט, אופר, כאן בחברת החשמל עדיין מטפלים באותה תקלה חמורה בקו מתח בערד. נכון לעכשיו, כ-1,000 משפחות עדיין מנותקות מחשמל, התקלה הזו עדיין מטופלת. פרט לכך, אנחנו לא רואים תקלות נוספות משמעותיות ברחבי הארץ, מתקבלות קריאות על תקלות שהיו צפויות בסערה הזו, ולכן אנחנו גם רואים את התושבים גם בירושלים, גם בצפון, יוצאים החוצה. חשמל נכון לעכשיו יש, אבל כאמור, התקלה המרכזית היא אותה התקלה בערד, היא עדיין מטופלת. 1,000 משפחות נמצאות כרגע ללא חשמל. שאר המשפחות, כ-75% מהתושבים שם שהיו מנותקים מחשמל, שם כן תוקן החשמל, והתקלה הזו עדיין בטיפול. כן, נועה, ואפשר להגיד, אני חושב באופן כללי, שיחסית לכמות המשקעים, יחסית למערכת הסוערת הזו, אנחנו לא עדים לאיזשהן תקלות חריגות, אם נשווה את זה ללפני חודש, בטח שנה אחורה בהשוואה לסערה הקודמת. כן, בהחלט, אופר, אפשר להגיד שההכנה הפעם לסופה הזו הייתה הרבה יותר משמעותית, הרבה יותר מסיבית. רואים שהייתה יותר הכנה, רואים שהתכוננו טוב יותר. בכל זאת, עדיין אנחנו רואים את אותה תקלה בערד שכבר חלפה בערך יותר משעה מאז שהחל הטיפול בה, ועדיין אנחנו רואים שיש משפחות שמנותקות מחשמל. בכל זאת, מדובר בקו מתח מרכזי שנפל, ובזה קשה יותר לטפל. שאר התקלות שמטופלות כרגע הן...